אנחנו שיעור שעבר דיברנו על אחרי ההבדלה המתקה, דיברנו על גולגלתא, אווירא ומוחס טמאה, ואמרנו איך זה בא לידי ביטוי בעבודה, נכון אלעזר? עולמות נשמות? אלוקות, זה אותו רעיון, כן? ודיברנו שיש שלושה ראשים, רשע דלא התיידע, רשע דהתיידע, וזה שלושה בחינות, כן? דיברנו על העניין של הרדלה. אתם זוכרים כל מה דיבורים שדיברנו שבוע שעבר? כן. אז יש כמה דברים שאני רוצה קצת ננסה. שיעור שעבר הרחבנו על הביטול בביטול, אם אתם זוכרים. שסוד של הברית מילה. והתקדמנו עם הנקודה הזאת, והגענו לנקודה מאוד חשובה בעבודה, שברגע שאדם עושה ביטול החיצוניות ואחר כך ביטול הפנימיות, הוא אז משתחרר פנימיות. שיעור שעבר אמרנו שיש לנו שלושה בחינות ברובדים של העולמות העליונים, בעריך. אמרנו שיעור שעבר גולגלתא, אווירא ומוחס טמאה, שזה עולמות נשמות אלוקות, שזה הכנעה, הבדלה, המתקה. והרחבנו בנושא שנקרא ביטול דביטול כדי להגיע להמתקה ולהגיע לגולגלתא. ואמרנו שבגולגלתא זה רשע דלא התיידע. זה מציאות שאינה יודעה שהיא מציאות. זה רשע דלא. מה זאת אומרת? אמרנו שיש תפיסה שגם אם היא תפיסה היא לא תפיסה. זאת אומרת, אתה חושב שאתה תופס, אבל התפיסה האמיתית זה שהקדוש ברוך הוא מנגן את הכל. זה קצת גורם לנו לחוסר שליטה, כאילו להוציא אותנו מתוך מרכז העניינים. וכשאני נמצא לא במרכז העניינים, אז זה מערער לי איזה סוג של קרקע, או יותר נכון מערער לי את כל היציבות. וכשאני מעורר מבחינה יציבות, אז אני כביכול מאבד את הפוקוס, ואז אני בדרך כלל בורח. מה זה בורח? אני לא נותן לעצמי את מלוא הלגיטימציה למקום של הקדוש ברוך הוא, כי אני לא שם. ואז אני גם מערער על הקדוש ברוך הוא. זה ברור? המושגים נראים קבליים, הם לא נראים קבליים, אבל זה לא פחד. אין נתק בין המציאות הקבלית למציאות החיים. סתם סתירה. כשאני מדבר על גולגלתא, זאת אומרת, אני מדבר במקום שהתפיסה היא תפיסה ואינה תפיסה. זו מציאות שהיא תופסת ולא תופסת באותו רגע. באותה שנייה, באותו מציאות. למה קוראים לזה גולגלתא? לשון גולגולת. כתר. בין הגולגולת למוחס טמאה יש מושג שנקרא אווירא. יש לנו גולגולת, אווירא הוא באמצע, ויש לנו אחר כך מוחס טמאה. מוחס טמאה זה שורש הגבורות, זה שורש הדיקנה, שזה שורש הדינים, אבל זה דין ברחמים. זה הדיקנה העצומה, הדיקנה ששם זה י"ג עיקרים, השם רחום וחנון, שזה מקור הרחמים, למרות שזה דין. ומוחס טמאה, השורש שלה זה גבורה דעתיק. יש גולגלתא, אל תפחדו מהמושג, זה כאילו יש לנו ראש, בראש זה שלושה רובדים. זה גם בתפיסה המחשבתית של החיים, יש את הרובד בלתי ניתן לתפיסה, אבל הוא כולו תפיסה, הוא הכל שם ואין שם כלום, זה משהו שהוא הכל ולא כלום, זה קודש היוד, זה נקרא יחידה, ששם זה שורש של כולנו. עליו יש את המושג שנקרא אווירא, שזה בין לבין זה כמו דעת, קרומה, ואחר כך יש את המוחס טמאה שזה שורש של הבניין. יש מצב שהוא לא מצב, אבל הוא כולו מצב. ברמה יותר המורחבת, יש את החומר שנקרא חומר היולי. חומר היולי הוא השורש של הכל, אבל הוא בעצמו לא חומר. אתם מבינים מה אני אומר? יש מצב הוא השורש, יש מצב שהוא שורש הכל, אבל הוא בעצמו, אתה לא יכול להגדיר אותו לתבנית של תבנית כלשהי, אבל הוא התבנית. כן? ברור? אתם איתי עוד לא? כן. זאת אומרת, אי אפשר להגדיר מציאות שהיא שורש לכל ההגדרות.
זה נקרא גולגלתא. זה ראש שהוא לא יודע שהוא ראש. זה הכי עליון או... הכי עליון זה הקדוש ברוך הוא. ברור. זה הנהגה, זה הנהגה. מבין השלושה. כן, בין השלושה הוא הגולגלתא. בין הגולגולת צריך להיות מחובר ללב? בסוף זה ערותא דליבה. מבחינה מסוימת. זה בסדר? למה זה חשוב ההגדרה הזו? כשאני אגיד עולמות נשמות אלוקות, או אני אגיד הכנעה, הבטלה, המתקה, כשאדם מגיע לנקודה הזו שהיא נקראת הקוץ היוד, או היולי, או היחידה, אין לו מצב שהוא יכול לבחור יותר. זה מעבר לבחירה שהיא כולה בחירה. ברור שהבנתם את המשפט הזה, אין לי ספק. זה בחירה, אבל זה לא הבחירה, זה מעבר לבחירה והיא כולה בחירה. אני אוהב לקחת תמיד את הדוגמה של הזוגיות, זה הכי קל, זה הכי קרוב אלינו. ברור לי שזאת אשתי, נכון? האם אני בחרתי בה? לא. נכון שנתנו לי אפשרות לבחור, להתאהב, נתנו לי איזו הרגשה שבחרתי. אבל אף אחד לא בחר את זה, זה שתי ניגונים אינסופיים שאין קשר בין העולמות האלה, ופתאום יש לי איזה זיק או משהו לאותה נקודה, אני מתחבר אליה, אני חושב שאני מבין שאני התחברתי אליה, ולפעמים במוקדם מאוחר אני מצטער על הבחירה, כי יש כמה בהם באמצע, לא ממקום של צער, כאילו איזה באסה, וכשאני משלים עם המציאות של אותה מציאות, אני מבין שזה בחירה מעבר לתפיסה שאולי בחרתי או רציתי או לא רציתי, כי זה מעבר לתפיסה שלי לתפוס למה זה קרה. זה ברור? משהו בתוכי אומר זה, משהו בהיגיון שלי אומר, אני לא מבין איך התחברתי, אבל במקום שאני מבין, שאני לא מבין, שם אני יכול להבין שהכל ברור. הרבה פעמים אנחנו מחליטים החלטות בחיים, וחושבים שאנחנו מבינים למה החלטנו, ואין שום קשר בין ההחלטה להבנה. שום קשר בין ההחלטה להבנה. המקום הזה שאין קשר בין החלטה להבנה, אבל ברור לי שיש מעבר לקשר וההבנה משהו המחבר ומקשר בכל, זה נקרא גולגלתא. זה נקרא קוציות. ברור? זה מציאות. מה? זה השורש להכל. זו מציאות שהיא כוללת הכל, אבל היא אינה חלק מאותה מציאות. היא כאילו משהו, זה נקרא כתר. למה זה כתר? הוא יושב על הכל, הוא השורש של הכל, אבל הוא לא שייך לכל המערכת. אבל תלמוד בו כל השורש. למה זה חשוב בכל הניגון פה? כי אם אני עכשיו יודע שיש נקודה המאחדת, זה כמו שאומרים, הבורא עולם הוא האפס המוחלט. זה נשמע קשה, כן? איך אני יכול להגיד? זה כתוב ברשש, זה לא דיבורים שלי, זה בעץ חיים. נקודת האפס המוחלט, זה כמו שאפס, אם אתה מחבר לו אחד, הוא נהיה 10. זאת אומרת, האפס הוא בר יכולת ספיגה מעבר לכל תפיסה. זאת אומרת, בורא עולם הוא הנקודה שמחברת ומקשרת בכל היכולות של ההפכים באשר הם. עכשיו, זאת נקודה שהיא החלק שלנו בכל התחום הזה. עכשיו בואו ננסה להוריד את זה לעמך. כמו שהגדרתי מקודם, יש לפעמים מצבים, לא לפעמים, כל החיים זה מצב אחד. שאתה רואה מצב, אתה לא מבין במצב, ובכל זאת מתקבל במצב. אתה רואה סיטואציה, חווה אותה, מתחבר אליה, לא מבין את הקשר בינך לאותה סיטואציה, ובכל אופן אתה מנגן אותה. זה נקודת היהודי שבכל אחד מאיתנו. עכשיו אמרתי לכם משפט, תחשבו על מה שאמרתי. הנקודת היהודי שבנו, שהיא נקודת היחידה, היא אינה ניתנת לשינוי באשר שתהיה שינוי. נבחרנו כי נבחרנו בגלל שהוא החליט. למה וכמה ואיך אני לא יודע למה. אבל אנחנו מנגנים את הניגון הטבעי הזה מצד היותנו בנים לשם אלוהיכם. אין לנו הבנה למה עמוס הוא יהודי ומישהו אחר לא. נכון? אין לנו הבנה למה עם ישראל נבחר כעם סגולה. יש לנו הכרה,
אבל אין לנו הבנה. ההכרה הזאת אינה מאפשרת לי הבנה, היא נותנת לי רק סוג של הכרה לחיות את הדבר. אבל למה נבחרנו כבחירה שלו, זה אך ורק הבחירה שלו מצד הרצון שלו. למה ואיך וכמה אני לא יודע. זה נקודת היחידה. או במילים של המדע זה נקודת היולי, כן? זה קוץ היוד. נקודת הקוץ היוד הזו זה נקרא גולגלתא, זה הכתר. אותו קוץ היוד הוא לא יודע שהוא קוץ. מצד אחד הוא לא יודע שהוא קוץ, מצד אחד הוא יודע שהוא קוץ. כי יש בו ניגון ההפכים שם. טוב, נעשה עוד דוגמה. מה נעשה? עד שתבינו, כי זו נקודה מאוד קריטית. זו נקודה של כל אחד. נקודת היהודי שבנו אינה ניתנת לשינוי ואינה ניתנת להשתנות. אתה לא יכול, גם אם תרצה להיות גוי, אתה לא יכול. זה משהו שאינה נתון לבחירתך. זה נקודת היהודי. הקוץ. נקודת הקוץ זה נקודת ההודעה שהיא מצד הטבעיות שבנו, היא נקודת הכרה והברור והתודעה לזה שאני בן של השם. לא בגלל שאני רציתי, או בחרתי בזה. לא, אבל אם אני לא מודע, זה לא בנקודת, זה קיים, אבל אתה לא מודע. אז עצם העובדה שזה כך, זה קוץ היהודי. כן, וזה לא, זה בדיוק המילה שאמרת ככה, כתר כל הכתרים. זו העובדה שאני יהודי, נקודה. למה וכמה ואיך הבחרתי, אני לא יודע. למה לא נולדת... סליחה? בעובדה שכל חפץ זה אותו דבר? זה לא אותו דבר, לא נכון. חפץ הוא מערכת גולמית שנוצרה על ידי מציאות של אומן. אבל בזה שהגוי הוא גוי וככה הוא גוי. קוד של היוד. זה לא קוד של היוד, זה קוד של היוד של הקליפה. בהפוכה. כלומר, דווקא יהודי שהוא ככה יהודי, זה קוד של היוד. דווקא בגלל שהוא נבחר, כי זה רצון השם מבחינת הנקודה שהוא בחר. בנים אתם להשם, אני אמרתי אלוקים אתם. זאת הנקודה שתמונה בנו נצחיות. הנקודת הנצחיות הזאת, שהיא טבעית מצד עצמה, אין לה אח ורע משום סיבה ומסובב. זה וזהו. זה כאילו מציאות היא מציאות ואינה ניתנת להסבר. אם אתה צריך להסביר אותה, זה כבר לא מציאות. היא הסבר. וזה שמלאך הוא ככה מלאך וזהו. זהו. זה גם קוץ היוד? זה לא קוץ היוד, זה מציאות אחרת, זה מציאות של... אין בו מצב של שתי בחינות הפכים שמנגנים באותו זמן ביחד. כמו אדם. מה הפכים באדם? רוח בגוף, חומר וצורה. אבל אם אתה מבין שזה ככה וזהו, אז מה הפכה? זה לא ככה וזהו מצד הככה וזהו. זה מציאות שהיא יכולה להיות בשני רגל באותו זמן, בשני הפכים באותו ניגון. זה נקודת הכתר. נקודת הכתר יכולה להכיל כל מציאות. וגם ליצור ממנה את כל המציאות. אני רוצה רק להבין דבר אחד, שמדברים על קוץ... ברגע שתפסיק לרצות להבין, אתה תהיה שם. אני לא רוצה להבין. לא, אתה לא מבין מה אני אומר. כל זמן, לא, אני עכשיו מנסה להסביר לכם. כל זמן שאני רוצה להבין, אז אני לא שם. כשאני אפסיק לרצות להבין, אז אני אתחיל להיות שם. אני רק מתחיל להיות שם, אבל אני לא שם. כשאני אפסיק לחשוב שאני מבין, או רוצה להבין, אז אולי אני אהיה שם. וזה דרך אגב כל אחד מאיתנו בטבעיות שם. מצד הטבעיות שלו. זה נקודת התמימות. זה נקרא להיות תמים. היא תהלך לפניי ותהיה תמים. אבל כל הדיבור על קוץ היוד, זה דווקא על היהודי. כן. לא על מלאך, לא על משהו אחר, דווקא על היהודי. כל מה שאנחנו מתעסקים בחיים זה הדרך לאמת, זה לא האמת. מבינים מה אני אומר? אם אני צריך להסביר את האמת, אז אני התרחקתי מהאמת. ברור? יש אמת. השם הוא האלוקים. כמו שאומר הקוצקר, אמרתי לחבר'ה כמה פעמים בשבוע, ידעת היום והשבות לבבך, כי השם הוא האלוקים מתחת לשמיים מעל ולארץ מתחת. אין עוד. זהו, אין עוד. אין יותר מזה. זהו. כל מה שלא זה, זה התרחקות מהאמת.
זה הדרך לאמת. זה פסוק בתורה, אין עוד, חוץ מזה אין עוד. כל מה שלא זה, זה שקר. זה לא שקר ברובד השקרי, זה לא האמת. ברגע שאני יוצא בנקודת בנים אתם והשם אלוהיכם, זה זה וזהו, זה לי והזהו. אם אני לא שם, אז אני בדרך לשם. בדרך לשם זה לא שם. עכשיו, כל יהודי מבחינת השורש הוא שם. הוא צריך להגיע לנקודה הזאת. שהוא יגלה את הגילוי הטבעי שלו, יצא הטבעיות שלו. עד כאן זה בסדר? מתחיל יותר ברור. חזקאל. הכל בסדר? מתחיל להבין? אם אני לא מנגן את מה שאני כיהודי טבעי פשוט, אז אני לא באמת, אני בדרך לאמת. ואז אני מקבל ביטושים כדי ליישר אותי לנקודת האמת. ואז מעבירים אותי בספר שדה לביטושים, כדי שאני אבין שאני שייך לנקודת האמת, ושם זה אך ורק זה. כל זה להגיד בסוף שאני בן של השם, ואז החיבור הזה הופך להיות ניגון טבעי. אם אני לא שם, יוליכו אותי לשם. על כוחי הנרד ועל כוחה תמת. זה בשביל זה לא... גלות את מה שלנו, בצורה טבעית. אבל איך זה מתלבש של המבנה והקוציות? זה הקוציות. בעולם מוריד לעצמו נקודה מסוימת. הנקודה הזאת היא לא יכולה להתממשות עד שהיא תהפוך ממצב להתלבש בסיום של ממשות. אותה מציאות של ממשות חייבת להיות שני הפכים בתוכה. חוסר ממשות וממשות. בלתי גבול, גבול. מציאות ובלתי מציאות. אתם מתחילים להבין מה אני מדבר? זה קוציות. קוציות הוא מציאות בלתי מציאות ומציאות, כי הוא קוץ. לא, הוא מצב מופשט ומצב לא מופשט. ומתחת לזה זה רק מצב... מתחת לזה מתחיל להיות מצב של תבנית, ראייה, זה כאבה, זה הוויה. זה מציאות כמו שאנחנו רואים אותה היום. היא יכולה להיות גם מציאות במחשבתית, אבל היא מציאות, היא תפיסתית. אני תופס את זה בשכל, במושכל, בהבנה, בראייה, בחושים. גם אני יכול להגיד, יש מושג של האהבה, המושג נתפס, הוא לא נראה, אבל הוא נתפס. מציאות נתפסת זה מציאות שהיא מתחת לקוציות. כל מציאות שהיא לא ניתנת לתפיסה כתפיסה, אבל היא יכולה להיות בהגדרה של תפיסה, אבל לא בתפיסה התפיסתית, היא שייכת לממד הכתר. רגע, אז מלאכים שאפשר לתפוס... תצא מהמלאכים האלה, מה יש לך מהם? אז הם מתחת לקוציות. מלאך זה הרבה יותר נמוך בהרבה מיהודי הכי פשוט. מתחת לקוציות. בטח, הוא נמצא בכלל בוו. הוא לא ביוד בכלל. חוץ מסוג מלאכים מסוימים. אז המציאות הגשמית שאנחנו מכירים בסוף של ההי, האחרונה. המציאות הגשמית שאתה רואה אותה היא כביכול בהי האחרונה. זה עולם העשייה. מציאות זה אני לא תלוש ואני בכל אופן מבין שאני לא תלוש. שאני תלוש. זאת אומרת, זו נקודה גבוהה. מה זה היהודי? יהודי ממהותו הפשוטה זה הודעה. במציאות ההודעה זאת מציאות שאני מכיר בערך העליון שהוא קיים, אינני מבין למה אני מודה, אבל ברור לי למה אני מודה, באותו צורה. ואז אני נמצא בנקודת הבלתי גבול בפשיטות של הפשיטות. זה נקרא גולגלתא. זה בערכים, זה נקרא הוא והמציאות אחד. אי הוא ואחד הוא אחד הוא. ובאלוקות, באצילות, שזה לא רק שם, הוא והמציאות אחד. אין מציאות אצל הבורא שיש מציאות מופשטת, בלתי גבולית, ומציאות גבולית, ואז יש כביכול שני הפכים. לא. האלוקות הצרופה, המציאות והבלתי מציאות היא אחד. היא בהשוואה גמורה. זה נקרא גולגלתא. זה נקרא אצילות. שמה... תשאל, תתבייש. אף אחד לא יודע כלום. שמה יש מציאות שכביכול לפי האשלג, אין אור חוזר, כאילו כבר יש לנו אור ואור חוזר, ששם זה נקודה הזאת שכבר אין מציאות כזאת בכלל. אין מציאות זה וזהו. כל זמן שיש אור חוזר ואור ישר זה מציאות של שדרוג. כן, אז זה שזה אין כבר מציאות של אור חוזר, זה הנקודה של... אין מציאות ויש הכל מציאות.
זאת מציאות שהיא כולה מציאות, אבל היא לא מציאות. זה קודש הייחוד. עכשיו, כל יהודי זה הוא. זה היהודי. יהודי הוא שייך לנקודה הזאת. בנים אתם להשם, אני אמרתי לכם. עכשיו, מה הנקודה? למה כל ההקדמה הזאת? מה המשמעות של הסוף הזה? שאתה מצטרף יחד עם הקדוש ברוך הוא בישועה? לא אתה מצטרף, אתה זה הישועה. מה זה אני ברור? אני שכלול בעין. אני שכלול בעין הוא מושיע את הכל. זאת אומרת, אני מייצר את הישועה. אתה לא מייצר, אתה מגלה את הישועה. כך זה שאתה מייצר. אני מגלה את הישועה. ואם אני מגלה, אז אוטומטית אני מייצר. אתה מבין את הנקודה? אבל זה גם, זה המקום הזה שאתה מדבר עליו, כאילו, המקום של הכתר? זה לא מקום, זה אנחנו, כל אחד מאיתנו זה הכתר. אם אני לא אתפוס את הנקודה, כן, זה לא ש... מה זאת אומרת אני כתר? שאף אחד לא יתפוס עכשיו וילך לי כמו איזה טווס ברחוב אני כתר, כן? לא הנקודה הזאת. הנקודה היא שאני צריך לדעת שאני חלק, ערך עליון שאני שייך לחלק עצמותו מצד הגילוי האלוקות, ואם אני חלק מהדבר הנפלא הזה שנקרא בורא עולם, אז אני מנגן את הגילוי שלו פה. אנחנו נראה בהמשך שהגילוי הכי גבוה הוא דווקא פה ולא שם. כן, הגילוי הכי גדול זה זה שעכשיו עמוס אוכל גזר. זה שהוא אוכל גזר עכשיו, הוא עושה תיקון יותר אם הוא היה למעלה. כל הגזרות. כן? עכשיו אם הוא יותר מחובר לנקודת הערך של עצמו, אז האכילה שלו הופכת להיות מזבח ונחת רוח של הגילוי יותר מהגילוי עצמו. זה הכל כתוב, רבי אהרון משתרשל הזה, כן? זה דברים כתובים, לא שאני ממציא את הגלגל. עכשיו אני לוקח פה את כל הגזרים. יותר קל לי להלביש על זה איזה מישהו. צדיק אתה עמוס. הבנו רבותיי, וככל, חבר'ה, רגע שנייה, אלי, בוא, אל תברכו לי. ככל שאני תופס שהערך הפנימי שלי הוא ערך עצום, אז אני מרכבה, כל ההקדמה הזו זה שנבין שכל הנושא פה, הוא הרב אומר, בכל, אף באק, יש בחינת אני בייחוד במלכות שבו, שזה חיות התחתונים, מלכות, ונמשך עורזה על ידי ביטול גמור וכוונה בתורה ותפילה ומצוות. את האור האינסופי הזה שבגבוה גבוה, על ידי כל פעולה של תורה, תפילה, מעשים, אני מגלה את מה שטמון בתוכי, מוציא מבכוח לבפועל. את אותו גילוי היחידה שאני קיים בי מצד הטבעיות האלוקית שאני חלק אלוקה, בנים אתם להשם אלוהיכם ואני אמרתי אלוקים אתם, אותו נקודת היחידה שזה קודש הייחוד, שזה הנקודה שבאה מכוח הבורא שהתלבש בנברא, אותה נקודה הזו שנקראת יחידה, שהיא חלק אלוקות, חלק היא הפכים, היא השורש של הכל, זה כל אחד מאיתנו. אנחנו גילוי ייחודו בעולם. בשביל זה באנו לעולם. לגלות את מה שהוא כבר גילה בעצם של הבורא. שר מה אני עושה? אני מגלה את מה שקיים. אני משחרר את מה שסתום, אני משחרר אותו על ידי. זה מתבטא בהשלמה במציאות? ודאי. זה בדיוק. זה בדיוק. במציאות, אז בעצם אני שמה? ודאי. מה זה אני שמה? אני שמה, מה זאת אומרת? אני טיילתי עכשיו בעולמות העליונים? לא. אלא, אני שמה זה פה. כן, אני פה. פה זה הגילוי, יש שמה. שמה אין מה לעשות שמה. פה זה הגילוי. לא שמה, כלומר אני עכשיו... כן. אם עמוס יהיה בהשלמה לעמוס, אז הניגון האלוקי של עמוס יתנגן בצורה טבעית. עכשיו, מה קורה לנו? אנחנו לא בהשלמה עם עצמנו. היה לנו ערך עצמי, לא מערכים את עצמנו, לא בהשלמה עם עצמנו, אז אנחנו כל הזמן מסביב לזנב. וכל הזמן אנחנו צריכים להסביר למה הזנב הוא עקום, הוא ישר או לא ישר. אבל אם אני מתקדם קדימה ואני רואה רק את הפנים, את הערך האינסופי שבי, אז אני הופך להיות שכל פעולה שלי הופכת להיות קודש קודשים. זה נקרא ייחוד, ברכה, קדושה. אז מה זה ייחוד? אני מתחבר מעצם עצמי למציאות שאני נמצא בה, נותן לה את מלוא האור מבחינתי המשפיע, המציאות היא מציאות של נקבה בערכי, החיבור ביניהם זה נקרא לתקן עולם במלכות שדי. לתקן עולם במלכות שדי זה לשים גבול על ידי ההשפעה שלי, שאני גילוי ייחודו,
המציאות היא גם גילוי ייחודו, אבל היא מצומצמת כתוצאה מהשבירה, מהרצון שלי להתחבר כי אני מבחינת הגילוי שלו, אז אני הופך להיות הוויה אדנות, אני הוויה, הדבר הזה אדנות, נהיה זיווג, נהיה אחד, השם הוא האלוקים. פשוט ומאוד. זה נראה פשוט, אבל זה פשוט צריך להבין שאני מרכבה לגילוי ייחודו. זה נקרא סיוט, זה נקרא גולגל. אווירה ומוחסמה זה השתלשלות בדבר הזה. הם מתחת. כן. בסדר? וככל שאני אפנים את זה בתוך תוכי, תיזהר ראשון. אם אני עכשיו בתוך תוכי מבין את הערך הזה, אוטומטית אני לא אתן ולא אשקוט לא לנגן את רצון השם בצורה טבעית. כל זמן שאני לא במקום הטבעי הזה, או לא מתחבר למקום הזה ולא מנגן אותו, אז אני כל הזמן במתח ואני לא בחיבור. אם אני לא בחיבור אז אני עושה שטויות. ואז מה עושה בורא עולם? טם טם. נותן לי ניגונים, לטף אותי. בעברית כל זה לטמות. או ביטושים. כדי ליישר אותי לקו. ואז קשה לי פה ומפריע לי פה, והוא מפריע לי והוא מפריע לי וזה קשה לי. כדי שנבין שיש ניגון אחד שהוא נקרא בורא. זה לא שהוא הבורא ואני נברא. אנחנו הופכים להיות אחד. הופכים להיות ניגון של השלמה. ככל שהאדם נכנס לנקודה הטבעית הזאת, אז הוא כבר חי ברמה אחרת. השאלה בחירה או לא בחירה כבר לא משחקת. הרצון לא רצון כבר לא משחק. כלום כבר לא משחק. כלום כבר לא משחק. כי זה הכל. לא שלא אכפת לו. חס ושלום. ההפך. ושהכל יהיה אחדות. הכל זה אכפת לו. ההפך הגמור. אבל לא אכפת לו אם הדבר הזה יהיה ככה או... לא אכפת לו ועוד איך. זה לא שלא אכפת לו. אתה מצייר את ציור כמו זרום אחי. זה הכי מסוכן. הפקרות טוטלית. אבל מה זה פה? הוא מבין שכל דבר זה מציאות אלוקית. הוא אבל לא קובע אותה ולא שולט בה. לא, אני נכון, מצד אחד אני לא שולט בה, אבל אני כן שולט בה. כי זה גבולות. למה כדי לתקן עולם במהות של די? דיברנו על זה הרבה באריכות. לתקן עולם במהות של שער לעולם די. ואם מה אכפת לקדוש ברוך הוא לברות עולם בלי סוף, הוא צמצם אותו. תחשבו, בורא עולם, כל יכול, למה הוא מצמצם? שיזרים אנרגיות אינסופיות. למה אני צריך לצמצם? לא! נגיד שהוא כאן היה יוצר עם אפשרות שאני יכול לזרום. מציאות שאינה בעלת גבולות היא מציאות של הפקרות וקלקול טוטלי. חסד בלי גבול הופך להיות ניאוף. תזכרו את זה. לכן צריך ספירה. למה יש ספירות? למה יש 10 ספירות? למה יש 10 ניגונים? כי ספירה היא מצמצמת גבול. גבול יוצא תבנית בקדושה. משנה גבולות אין בה קדושה. למה צריך קדושים? למה רק זאת מותרת ואחרים אסור לי? למה זה מותר וזה אסור לי? אין בחירה לבן אדם, הוא נגן את זה. מצוין, זה בשלב ההתחלתי. בשלב המתקדם, שאני הפכתי להיות ערך, אני מבין את הערך האלוקי, שאני כלי לגילוי השם, אין יותר בחירה מאשר הבחירה הזאת. ואז אני אבחר את מה שהוא מצווה אותי בלבד, כי זה הגילוי על פי ההלכה. גדול המצווה ועושה, משאינו מצווה ועושה. לכן המצווה יותר מגדול משאינו מצווה ועושה. זה הערך הרבה יותר גבוה. אתם מבינים מה אני אומר? למה לא להיות מצווה ולעשות? נגיד פעם היו מתפללים, כל אחד היה מתפלל מה בראש שלו. לפני שעזרא תיקן את התפילה. הוא ובסדרים. לכאורה, זה אידיאלי. אני קם, מתי שאני רוצה, איך שאני רוצה, מתי שנוח לי, מרביץ איזה כמה מילים, אומר לו תודה רבה ושלום לישראל. מה רע? לכאורה, בהיגיון הלוגי האנושי, זה הרע הכי טוב. אבל בהיגיון מעל האנושי, שהוא כולו אנושי, בערך האלוקי, גבול הוא הדבר הכי נכון ליצור מציאות של חירות טוטלית. זה הפוך. כמה שאני יותר גבולי, אני יותר חופשי. פחות גבולי, אני הפקרי. מצאתי מילה, כן? זה המציאות. גבול יוצר חופש, קדושה, בריאות, הצלחה.
בכל המערכת. איזון זה גבולות, זה דעת. אין גבול, אין כלום. לכן אדם יש לו חוויה או קבלת אור או חוויה מסוימת, אם אין לו גבול הוא מתפרק, משתגע, מתחרפן. אין דבר כזה. לכן ההלכה היא באותיות כלי. זה כלי. כן, גבול זה הכלי. לכן ההלכה זה הדבר, אפשר להגיד, הכי חשוב במבנה האלוקי. סטייה הכי קטנה מההלכה גורמת לשבתאות. הוא לא היה סתם איזה אחד. הוא היה בן אדם שהיה לו תפיסות מאוד גבוהות. זה רק להראות לנו שאם אני לא שם גבולות לאור האלוקי שבי, אני יכול להגיע למציאות או שהכלי נשבר ועד נהיה שבירת כלים, או שאני מאבד את הקרקע, ואם אני מאבד קרקע, אני מאבד הכל. אז מה נשאר לי? בלבול אחד גדול. זה מסק שקורה שבן אדם אין לו גבולות. למה יש שבת? לכאורה מה אכפת לנו היה נגיד מציאות שכל הזמן מתנגדת? מה רע? השבת יוצרת סוג של עד כאן. פה התנ"ך, פה אתה מנוחה, פה אתה שם גבולות. ואז מתחיל להיות ניגון. אותו דבר זה חגים. אותו דבר בזוגיות. עד כאן מותר, מכאן אסור. אז לכאורה זה משבש לי את הזרימה כביכול. לכן כשמישהו אומר זרום, זרום, זרום אחי, אני מתחיל לדאוג. ההפך. למה? כי זה יוצר מציאות של הפקרות. אין דין ולדיין. זה זרום זרום. מציאות גבולית היא המציאות הכי משוחררת. ברור? אני אומר, איך בן אדם מצרף את מה שנאמר פה לעבודת השם שלו, בסופו של דבר, יש פה דברים, נאמרו פה דברים עמוקים, ובן אדם שהולך ביום יום, אז הוא זאת אומרת, הוא לא בהכרח חושב כל צעד שהוא עושה, אם עכשיו הוא בכתר או שהוא לא בכתר. אני אמרתי לך, שמעת אותי משהו שאני אומר, אתה בכתר או בכתר? לא, אני לא דיברתי, אז אני אמרתי, יש ככה. דן שואל שאלה מאוד פרקטית. איך אני מוקח את הדברים החשובים האלה, ואני מוריד אותם לחיים היומיומיים. טוב, אמרת לי, אני ביחידה, אני שייך למפי, אכלס, איך אני מוריד את הדברים הגבוהים האלה, ואני רוצה לחיות אותם ברחל בתך קטנה. אשתי עכשיו הרגיזה אותי, איך אני מתנהג, או הילד שלי עכשיו מנג'ז לי, עומד לי כאן כמו הלוקה, הוא רוצה 5 שקל לקנות בארטיק. ולחינוכית לא נראה לי, איך אני משחרר? נכון? זאת שאלה תכלס, נכון? משחרר ומחנך. אבל דן, אתה יודע את התשובה. לא צריך לבלבל את המוח. איך עושים הקזת שכל? יש לו שאלה יותר חזקה, בבקשה תשאל. אני בינתיים מוכן, תשאל אותה, לא נשאל. הרב אמר שהגבולות זה התקדשות השחרור בעצם, כן? כן. נגיד עכשיו אני שומר שבת, אבל אני בעצם מחלל שבת, אני לא שומר כהלכתה, אוקיי? אבל במחשבה אני שומר, אין כאילו, זה שאני שומר במחשבה זה יותר כאילו חזק מה פתאום? זה בדיוק מה שאמרתי. סעיף הכי קטן בשולחן ערוך שאתה עובר אותו, אתה מחוץ למערכת. אבל אני שומר במחשבה, אני חושב שאני שומר, אני לא עובר על זה. אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, את הקטע היהודי, ואני... בלב. בלב. זה בדיוק מה שאתה אומר. בלב עובד טוב. אני מבין מה שאתה אומר, וזה בדיוק הנקודה שאני אומר, בדיוק הנקודה למה אמרתי גבולות. יש הרבה אנשים, תשמע, אני יודע את הערך העליון שבתוכי, והיות ואני שייך לנקודת הגולגלתא, כי אני מבחינת היחידה, אז בשביל מה אני צריך להתעסק בבחינת המלכות, שזה ההלכה הפשוטה. עזוב אותי, תשאיר אותי באופוריה הגדולה הזאת. אני שייך לתזה, אני שייך אני בן של מלך. מה אני צריך להתעסק עכשיו לאכול, לא לברך, כן לברך, לשמור שבת, לא לשמור כשרות? מה, זהו, אז אני צריך להיות בגבולות האינסופיים, אני שייך לאינסוף. במחשבה. הבנו? למה אני צריך גבול?
למה אני צריך עכשיו, דן אומר לי, תשמע, למה אתה מוריד אותי למטה, תשאיר אותי למעלה, נכון? מבחינה מסוימת. או איך אני מוריד את הדברים הגבוהים האלה, פה זה הנקודה שאני רוצה שתבינו. אם תבינו את זה, הרווחתם את הגלגול. לא צוחק. אם אני קודם כל תופס, מבחינה אחת אני תופס שאני שייך לערך האלוקי אינסופי. כן? אני שייך לערך האלוקי. אני יודע שאני שייך ליחידה. כי אני מרכבה ליחידה. כי בנים אתם השם, אני אמרתי אלוקים אתם, נכון? אני שייך לנקודה של האינסוף. אם אני שייך לנקודת האינסוף, ואני מבין את זה, מה הביטוי שיביא אותי? מה הביטוי שיביא אותי לערך הגילוי של האינסוף? דווקא ההתעסקות בפרטים הכי קטנים. ולמה? השם בחוכמה יסד ארץ. מציאות שאינה נסגרת מלמעלה, נעוץ סופה מתחילתם, אינה קומה, אינה תמונה, אינה בנייה. כל מציאות שאינה נתפרת מסוף להתחלה, ולא משנה מה הסיבה, מוצדק או לא מוצדק, מובן או לא מובן, אין כלי לקבל את האור, חוזר שבירת הכלים, חובר להיות מוות. הביטוי של תיקון הכלי הוא בעצם יצירת הכלי לקבל את האור. ומהו הביטוי? הפעולה הקטנה של אכילה, שתייה, מצווה, תפילין, צדקה, הליכה לפה, חסד. הדברים הקטנים העצומים האלה הם הגילוי הכי גבוה לדברים הכי גבוהים. מה יוצא מזה? שהגילוי של האין סוף הוא דווקא בנקודת הסוף. יותר אם הייתי נשאר באין סוף. יוצא מזה שמי מגלה את הגילוי של האור הכי גבוה? זה הפרטים הכי קטנים במקום שהכי נמוך. מקווה מאוד שהבנתם. אם הבנתם, אני לא צוחק, זה ממש, זה לתפוס את החיים ברמה שאתה יודע שאתה הופך להיות ערך משמעותי לחיים. זה רצה לעשות לו דירה בתחתונים? בדיוק. יפה מאוד. זה גם רצה לתת כבוד לזמן ישראל. עוד תאיזו, הנה עוד, זה סימן שזה אמת. האור חוזר שלכם. זה 620. 620, זה כתר. ואם זה לא ככה, זה חוזר לשבירה של התחלות העולמות, מההתחלה. ואם הוא לא עושה את זה, אז הוא צריך חוזר לשבירת הכלים, ואני אמלוך, ואני צודק, ורק אני צודק, והוא לא צודק, ואז נהיה מחלוקת, נהיה בלגן, וביקשים, ואז חוזרים לכל הצעות. יעקב חזר על הפחים הקטנים. יפה. בבקשה שבא. תעשה כאילו גרמנים קטנים, לא להתנתק. הכל חשוב. אתם הבנתם? למה אמרתי סתם זה גלגול? זה לא סתם שזה גלגול, זה פשוט, זה הפוינטה. עכשיו מה אנחנו עושים? לא מוכנים להתעסק עם הדברים הפשוטים. אנחנו רוצים להתעסק עם הדברים הגדולים. אנחנו תופסים שהרובד הגבוה והרובד הנמוך זה שני דברים שונים. חומר וצורה. נוצרנו מחומר וצורה, וחושבים שהחומר הוא מנוגד לצורה. החומר הוא לא פחות מהצורה, ומי שמגלה את הצורה זה דווקא החומר. אז מי יותר גבוה, החומר או הצורה? אם החומר מגלה את הצורה, אז מי יותר גבוה, החומר או הצורה? שילוב שלו. חומר. ברור. מי מגלה את הקדוש ברוך הוא? אנחנו או הקדוש ברוך הוא? זה המפחיד פה. ידעתי זה אתה מפחיד, כל פעם מפחיד אותי, כל פעם. ידעתי שפתאום ייפול איזה מישהו בא. חוץ מזה, מה הבעיה שזה ככה? אז מה מפחיד אותך? זה לא שאתה... למה זה מפחיד אותך? כי אתה חושב, אני אגיד לך מה הטעות של כולנו. אני והוא. אין אני והוא, זה רק הוא. אתה מבין? אם אני חושב שאני והוא, אני הכלי והוא האור, אז באמת מה, אני מגלה אותו, אני יותר ממנו? אז כאילו יש פה אבסורד, מה, הוא נותן לי לחיים, נותן לי הכל, ואני הפכתי להיות עכשיו, האור חוזר שלו, אז אני יותר גבוה, אז אם אני חושב שאני זה לא הוא, אז יש לי פדיחה. זה בדיוק הנקודה. זה בדיוק הנקודה שאני אומר. כשאני מתעסק בדברים הקטנים, ואני מגלה אותו על ידי שאני מברך, מקדש, אוכל, אז אני הגילוי של המציאות שלו במקום הכי נמוך.
אבל זה לא שזה נמוך, אני מגלה שהכל זה הוא, ואם זה הכל זה הוא, אז זה רק הוא. אז זה כבר לא נמוך, זה כבר, זה כבר היה כבר, זה כבר היה נמוך, זה עכשיו, זה לא היה, זה אף פעם לא היה נמוך, זה רק מגלה, הבנו? לכן האור חוזר יותר גבוה מהאור ישר. חזקאל, הבנת? השתבח השם. הבנו את הנקודה? שנייה נשמע. זאת אומרת, ככל שאני תופס, לכן אתם רואים אצל הרב קוק את ההתפעלות, הכל דבר קטן במציאות. אחי מה, מה הבן אדם הזה היה? רואה צמח בגינה, וואו, כאילו עכשיו מפעל הפאי זה משהו קטן עליו. והוא מתפעל, ושמח. צריך כל צורך פרח. שמישהו יתקן את הצד הזה. שהוא לא מבין את זה, שבן לא קופסה. ממש לא יתפעל מצמח. זה בדיוק הבעיה. אנחנו הכנסנו לאיזה סוג של אטרף של חיים, כי כאילו הכל מובן מאליו. כי הכל מובן. אם הכל מובן, אוטומטית אני מזלזל. דבר ראשון, אני מזלזל בעצמי. עכשיו, אם אני תופס שאני מרכבה לגילוי של העצם, אז כל נשימה ונשימה תעלליה. כל פעולה ופעולה, כל אכילה, זה הופך להיות מזבח אינסופי. כשאני חי ככה, אוטומטית הגילוי של השם יותר ויותר משתכלל ומשתבח, ואז אני תופס, וואו, אין כבר בחירה, זה הבחירה. לא יודע אם הבנתי את המשפט הזה. אין יותר בחירה בבחירה הזאת. אז הבחירה כבר לא משחק. יש מעבר. זה הגילוי של הבחירה. אם אני עכשיו תופס מכלי לגילוי, וככל שהתפיסה שלי יותר, היא הופכת להיות דינמית וטבעית, אז זה הבחירה מעצם זה שגילי את מה שגילי. אז הבחירה היא לא בחירה בין ברירה, זה רק יותר לשכלל את האחריות שמתגלה בתוכי. הבנו? זה ככה כותב הרב חרל"א ברזלר. אם אני עכשיו נגיד, תתן לך דוגמה, יהיה יותר מציאותי. נשוי, נכון ברוך השם? אם אני עכשיו מבין, אני איבדתי את הקשר, שנייה. ברור לי, ואין לי ספק, אחרי שהחלטתי מה שהחלטתי, שזאת הדבר הכי יקר לי בעולם, נכון? יש לי הווה אמינא לא לעשות את הדבר הכי נפלא בעולם, לעזור, לכבד וכו' וכו', כבר אין לי בחירה, נכון? זה לא שאני עכשיו, אני אבוא בבוקר נגיד, שמע, נראה לי זה כדאי לי או לא כדאי, מה זה שווה? אין לי הווה אמינא, נכון? למה אין לי הווה אמינא? איפה הבחירה נעלמה? אני יכול להגיד לגברת, בחרתי בך, עשיתי את הבת, מחר שלום ביי, מחר מישה אחרת, מה הבעיה? למה? איפה הבחירה נעלמה? או נגיד, יש לך ילדים, נכון? אתה יכול להגיד, שמע, היום אני אוהב אותך, מחר אני לא אוהב אותך? אני אחליט מחר בבוקר אם כדאי לי לאהוב אותך או לא כדאי לי לאהוב אותך. אין לי אהבה מין, נכון? אבל שזה קשור לקדוש ברוך הוא, יש לי בחירה. יש לי בחירה פה. יש לי אפשרות בכלל לבחור. זה סרט הזוי. למה? כדי לתת לעצמי, זה סוג של... אני בחר. תודה. תמיד אני כאילו... וכששם אומרים לך אין בחירה, הרסו לי את העסק. למה? למה שאני לא אגיד שאין יותר מהנפלא מעצם הבחירה בטבעיות של הטבעיות, ואז אין לי ברירה אחרת, כי זה הדבר הכי נפלא שיכול להיות בעולם. מבחינת לא נפלא בגלל שזה ערך, בגלל שזה הטבעיות. עכשיו, כל זמן שזה ערך, אז אני אומר לי כדאי, לא כדאי לי. אבל אם זה הופך להיות טבעי, כשאני אומר טבעי, זאת אומרת זה חיבור שהוא ברור ולא מובן מאליו, כמו שאישה היא ברורה ולא מובנת מאליה. אני לא חושב אחר בוקר, להגיד, שמע, רגע, אכלתי אותה, לא אכלתי אותה, איזה באסה שהתחתנתי איתה, הייתי מחליף אותה כמו גרביים. הרי זה לא שייך. למה זה לא שייך? נכון שתיאורטית אני יכול להגיד ביי להתראות, אבל אני לא יכול להגיד ביי להתראות כל יומיים. חוץ ממקרים חריגים שיש בעיה, אבל נגיד הכל זורם. ברוך השם, פלוס מינוס, לא ברמה... אני לא יכול, זה ברור לי שאני צריך להתנהג כך וכך. למה שם אני לא שואל לי בשביל בחירה או אין לי בחירה? או עם הילדים. כן? למה? כי שמה זה ברור לי, כי זה הנקודה, לא שאין לי ברירה. יש לי ברירה. כי החלטתי מתוך השלמה, הבנתו? ככה בעבודת השם אותו דבר. שם היצר הרע במחגים.
תשמע, המקום שאתה אמור להתחבר הכי חיבור, כי זה המקום הכי אידיאלי והכי טבעי, כדאי לי או לא כדאי לי, שווה לך או לא שווה לך. עכשיו, לעבוד עם היצר הרע זה יותר גבוה מאשר לעבוד עם היצר הטוב. כי הוא מרים אותך. בדיוק. מה זה עם יצר הרע בכלל, נכון? לכאורה הייתי חושב שזה לא. דווקא היצר הרע נותן לי יותר לגיטימציה אם אני עובד את השם, אבל בבחינה מסוימת זה לא מדויק. כי לעבוד את השם ביצר הטוב זה הרבה יותר קשה. לא לעשות, בכן סור מרע ועשה טוב. סור מרע זה היצר הרע, זה השלב הראשוני, זה החיצוניות, זה הביטול הראשון. הביטול השני זה עשה טוב. אחרי שאתה עושה טוב בלי נגיעות, כי זה הציווי הטבעי שלך, אז אתה נמצא בהמתקה האינסופית, אז אתה נמצא בגולגלתא. כי אז אתה כמנהגן המנהגן. זכרתי גם את הרע. אבל בכל לבבך... השלב הראשון זה המתקת הרע. מה? אבל להגיע למדרגה של בכל לבבך, ושני צריך לעבוד את השם גם יצר רע, זה כאילו לא... כאילו, מדרגה שאתה מצליח לבטל, היא במידה יותר גבוהה, כי אתה מצליח לבטל... לא, השלב הראשון לבטל את הרע יותר גדול ממה לבטל את הטוב. לעשות טוב בלי נגעות זה הרבה יותר קשה מלא לעשות רע. כי לא לעשות רע זה יותר קל, אני אסור לי זה את זה. אבל לעשות טוב במקום של ביטול שני שאתה מנותק כי אין לך שום נגיעה, זה הרבה יותר קשה. זה לך לך. זה מה שדיברנו שבוע שלו. לך לך. קודם בקבל את העניין של אין בחירה, בגלל שאנחנו התחנכנו כל הזמן, אז אני פלוס אחרון. זה ההפך, יש בחירה, שלא תבינו אותי לא נכון. יש בחירה, יש בחירה. שלא תגיד איזה שריטה, יש בחירה. אתה בוחר ולא... יש בחירה, זה שלב התחלתי, השלב המתקדם. יש בחירה בצד לעץ הדעת, שזה היצר הרע. כן, לבחור או לא לבחור, לעזוב את ה... בשלב של הטוב, כמה אני בוחר לעשות את הטוב, יותר טוב מהטוב הרגיל. זה עוד שלב של בחירה. ועד שאתה מגיע לשלב הזה שנקרא ביטול לביטול, אין יותר בחירה מעצם הבחירה לעשות את מה שהשם ציווה. זה כבר לא בחירה צד טוב ורע, זה מת. הבנו? זה קצת קשה, זה קצת יותר... זה הרבה שחרור כל הבעיה להתעסק עם הטוב לא טוב, כן טובה, לא זה רק אם אני משחרר את כל האסכולה של עץ הדעת. בחירה היא מדרגה לקראת השלב שבו אתה בעצם לא בחירה. מה? בחירה היא בעצם מדרגה לקראת השלב שאתה בעצם למצב של שחרור, בעצם אתה... כשיש שחרור אין בחירה, אבל יש בחירה. כן, אבל אין בחירה, כי... יש שלב שלוקח אותך לנקודת שחרור, שבה בעצם אתה נמצא במצב ש... סתם ביניים כזה של יש בחירה, אין בחירה. יש ספר שם, רז לי, תראו, אני רוצה להקריא לכם שתדעו, זה פה. הספר הזה, בדיוק מה שאני אומר עכשיו, הוא מגדיר את זה מילה מילה. הרב חרון. הרב לא משהו לעבוד השם ביצר. אסור נראה שאפשר לעשות... סליחה, כל פעם. מה שאני לעבוד שם עם יצר הרע. משמעות לאסור מרע או יש משהו מעבר לזה? אסור מרע. זהו, אסור, אי אפשר לנצל יצר הרע. אסור מרע זה בגר, עשה טוב ברוח. לא תעשה יותר לא נעשה. הרשע של עץ חיים, לא לעשות זה יותר גרוע מלעשות. למה? מי אמר למה? שבר אמר הפוך. לא אמר אותו. שלא לעשות את הדרגה הראשונית. דרגה ראשונית זה בדרגה. למה הוא חוזר גבוה מהרואה עכשיו? כי האור שלו שחוזר, האור שיורד, הוא יורד, אין לו מאמץ, הוא יורד. האור חוזר זה לקבל ולהחזיר. זה יותר קשה. אבל האור שיורד, כביכול הוא בחירה עליונה או כאילו... טוב, אור חוזר זה שאתה מתגלה את זה. הוא כנגד טעמים, האור חוזר נקודות. אז מה? אז מי אמר שזה גבוה להם מבחינת מקום, אבל לא גבוה מבחינת התיקון. זה מה שאני שואל, כאילו... מבחינת ההשתלשלות זה נכון, זה גבוה. קצת שני מבחינת התיקון, אבל נמוך יותר גבוה. תקשיבו, אני כל כך שמח שאתם מתחילים לתפוס את מה שאני מדבר כמה שנים. תחליט הבחירה, לבחור בטוב. נכון עמוס? מה זה הטוב? הוא שואל. אני חוזר. תחליט הבחירה לבחור בטוב.
יכול להיות את זה, בטח, מה תגיד? גם כשאנחנו בגביל להם בחירה, כאילו בחרנו כל הזמן, אנחנו גם כי אנחנו כל הזמן נעוף משם. נכון. זה החיים, זה נדבך ונדבך, אז כשהקדוש ברוך הוא, כשאתה מתאמץ, זה מוסר את הנפש וכולי, פתאום וואו, הזכים נראים אחרת, כאילו אתה מנגן כבר את החיים, אתה לא נראה, מה המרכזי? אנחנו נלחמים עם החיים, אנחנו לא חיים. רוב העולם נלחם עם החיים, הוא לא חי. האדם צריך לחיות, זה נקודת הברית, זה תיקון הברית, אתה צריך להיות חי. לחי זה תיקון העולם, זה נתקן עולם בחוץ שדי, שעל העולם די, זה תיקון. מה זה תיקון הברית? אני מנגן את ניגון סדר באי סדר, שהוא בסוף הוא לא סדר. ואז חי. זה נקרא, זה תיקון הברית. זה העבודה של תיקון הברית. יש אי סדר, נהיה סדר, ואז מתברר שהאי סדר כולו היה סדר. ואז הוא יכול להעביר למלכות שהיא כוללת את הכל. איך? זה התשובה לאדם גם. כן. הוא חוזר יותר מהרומה. נכון. תכלית הבחירה היא לבחור בטוב. וואו הטוב, להכיר שבאמת לאמיתו אין שום בחירה, והכל מידו של הקדוש ברוך הוא נתנו. והוא הבוחר ואין זולתו. את ההכרה האמיתית הזאת הסתיר הקדוש ברוך הוא, כדי שיבחור באדם ברצונו החופשי. כן? כלומר, שידע לו שהוא חוכר אותה. כשמגיע למרום מדרגה, מכיר שיצא כבר מהבחירה. הוא כבר הגיע למרום שיצא. וכשהוא עולה עוד יותר, הוא מכיר שלא היה מעולם בכלל בחירה. וגם כל העולם וכל ההוויה אינם בחוק בחירתם. וכפי ערך הבנתו בהכרה זו, כן ערך ביטולו כלפי אורח החיים ברוך הוא. וכן ערך התענגותו על הטוב העליון, ככל שאתה מבין אז אתה מתענג יותר. אמנם, כשעלה למדרגה יותר נפלאה למדרגת משה, שזה אנחנו מה? חוזר להכרה הבחירית, כי מכיר כבר את אורח החיים, ויודע כי באמת הוא חלק השם, אשר בו הבחירה החופשית ודבורה. למה? ההפך, זה היופי. ילינו מנקודה של בחירה לאין בחירה, ועכשיו חזרנו בחזרה לבחירה. אבל איזה בחירה? אתה חלק השם ממש, זה הבחירה. זה הבחירה. אין יותר בחירה מזה. זה מה שאני מנסה להסביר לכם כל הזמן. כשאני יודע שאני הבחירה, מה יותר מזה מאשר הבחירה עצמה? אבל כל זמן שאני לא מבין שאני חלק השם, אז אני מובילים אותי להבין שאני חלק השם. וכשאני מבין שאני חלק השם, אז אני לא צריך, אין לי הבנה חוץ מאשר לבחור בדבר הזה. כל זמן שאני לא יודע שאני חלק השם, אז אני מוביל את עצמי על ידי בחירה להיות בחלק של השם. כשאני מגיע לנקודה שאני חלק מהשם, מה יש לי יותר לבחור מאשר הדבר הזה? אין משהו אחר, כי אני הגילוי. הבחירה שלו, אז לא הבחירה שלי. ודאי. זה אחד. מה? זה לא בחירה חופשית, זה בחירה... זה שיח חופשית עוד פעם! זה כאילו... אין פה אלמנט בכלל של בחירה. כאילו התחלנו עוד פעם. אין פה אלמנט של בחירה. עוד פעם! שיא הגבול זה שיא החופש. אתה קולט את... רגע. אני הולך לך אחורה עוד פעם. אין מה לעשות. לוגיקה שכלית אתה צריך אתה. אין מה לעשות אלי. זה חיובי. אמרנו שיא הגבול הוא שיא החופש. זה ברור? כן. אז שיא ההבנה שאני חלק ממנו, שזה חלק מהגבול, ההגדרה שאני חלק ממנו, זה שיא החופש. ההגדרה הזאת אני יותר מסכים איתה. נו, אז למה? בגלל שהיא מסתדרת... לא, אמרת כי היא שיא הבחירה. היא לא שיא הבחירה, היא לכאורה שיא השחרור. היא שיא השחרור. שיא השחרור? מה זה שחרור? מה יותר בחירה מהחופש המוחלט? מה ההגדרה של בחירה? שיש לה שתי צדדים לכאורה. לא, זה לא בחירה. זה בחירה נמוכה. איך אתה מגדיר בחירה? בחירה זה מציאות של אם אני בוחר בין טוב לרע, זה מציאות נמוכה. מציאות נמוכה? כן, ודאי. המציאות הגבוהה זה בחירה רק בטוב? לא, אין בחירה בכלל. זה בחירה, זה יש ניגון. זה הבחירה? הניגון או הבחירה? ודאי. אם אני חלק מדבר הכי נפלא בעולם, מה אני צריך לבחור דבר אחר חוץ מדבר הזה?
המינוח בחירה פה הוא מינוח אולי קצת שגוי. לא, הוא לא שגוי, הוא לא שגוי. בממדים נמוכים, בחירה יש בו גם בממדים הגבוהים, לבחור אינה דווקא חייבת להיות מציאות של רע וטוב. אתה מבין? ככל שאתה מתעלה יותר למעלה, אתה מבין שאין רע ואין טוב, יש רק טוב. עכשיו אם אני מבין שאין רע ואין טוב, אז יש רק טוב מצד הטוב, לא מצד שיש רע. אז איפה יש לי, איזה בחירה יש לי חוץ מהבחירה הפשוטה? ואז אין בחירה, אבל יש בחירה. יש בחירה, אבל ממקום של כבר החלטה של השלמה כל כך גבוהה, ואז אני נמצא בחלק השם, שאני חלק ממנו ממש, אז אני כבר נמצא במקום הכי משוחרר בעולם. זה לא, שאין בבחירה בעצם, שהוא... זאת אומרת, זה רק קצת שאתה הופך להיות איזשהו צינור שזה, אתה כאילו, יש איזה מציאות של צינור שמעביר את הכל עכשיו. כאילו אנחנו אחראים על השיבר, על השפע האלוהי שיורד לעולם, זה הכוונה? אתה רוצה להרגיש ככה? כן. אבל זה לא הנקודה, זה שלב. אני לא חי על שום שיבר, אני פשוט מנגן את השיבר. זה ההבדל. אתה רוצה לקרוא לזה אני אחראי, זה עוד בחוץ. אבל להגיד שאני מנגן את השיבר זה הכי גבוה. אני הופך את הרצון שלי לצינור. אני סך הכל צינור לגילוי של השם. אני מחליט כמה אני משוחרר. כמה אני מוכן לשחרר את עצמי. וככל שאני לא מפריע לו, מה אני אומר לכם כל הזמן? נא לא לבלבל את המוח לקדוש ברוך הוא. זה כל הבעיה, לא להפריע לו. אנחנו מפריעים לו. זה פשוט. ככל שאני אפסיק להפריע לו, הקדוש ברוך הוא יתנגן בתוכי יותר בטבעיות. זה ברור לו. זה כל הנקודה. הוא הביא לי מקודם מאמר, ואני אקריא לכם אותו. אני קורא אותו כמעט לכולם, אבל אני הבאתי ספר, תמיד זה. יש לי את זה גם בספר של כנפי רוח. זה אני העצמי שהרב קוק כותב באורות הקודש. תקשיבו למילים שהוא אומר, ותראו זה מילה שאנחנו מדברים רק במילים של הרב, סתכלו. זה ממש אמיתי. אני צריך לתת ציונים, זה ברור, כן? בקשת האני העצמי. ואני בתוך הגולה, האני הפנימי העצמי של היחיד ושל הציבור, אינו מתגלה בתוכיותו רק לפי ערך הקדושה והטהרה שלו. כמה שהוא מתקדם יותר. לפי ערך הגבורה העליונה, הספוגה מאורה התורה של זיו מעלה. הגבורה העליונה זה נקרא מוחס תימה. והבחינה יותר גבוהה זה נקרא כתר, שזה בחינת גולגלתא. שהיא מתלהבת בקרבו. חטאנו עם אבותינו, חטא אדם הראשון, שנתנכר לעצמיותו. שפנה לדעתו של הנח, ועבד איבד את עצמו. הוא לא ידע להשיב תשובה ברורה על השאלה אייכה. האייכה הזה, זה כל אחד צריך לשאול את עצמו כל יום. זה האמת. אייכה, איפה הנקודת היוד שבך? מפני שלא ידע נפשו, מפני שהעניות, האני שלו, האמיתי, נאבדה ממנו. תסתכלו, כמה דברים, מילה שאנחנו מדברים. האני האמיתי שלנו הוא לא איתנו. הוא מזויף והוא שקרי, והוא לא האני האמיתי. למה? כי הוא השתחווה לאל זר. חטא ישראל, זנח אחרי אלוקי נחר, את העניות, האני שלו העצמי עזב, זנח ישראל טוב, איבדנו את נקודת היחידה, את הגאוות היחידה שלנו. איבדנו את הגאווה הפרטית הפשוטה של כל אחד מאיתנו. אם כל יהודי היה גאה, מלשון לא מהגאווה טווס, מהחיבור לנקודת האני שלנו, הגאוות היחידה, שום כוח בעולם לא יכול לגוע בנו. חטאה הארץ, אותו דבר. היא החרישה את עצמיותה. היא לא הייתה מוכנה שהעץ והפרי יהיה אותו דבר, העץ והאדמה יהיה אותו דבר. צמצמה את חיליה, אחרי מגמות ותכליתיות אחרת, תכליתות. לא נתנה את כל חילה הכמוס שטעם העץ כטעם פריו. נשאה עין מחוצה לה, זה מה שאנחנו עושים כל הזמן, מה יותר בחוץ יותר טוב. לחשוב על כל מיני, על דבר שימו לב איזה משפט, על דבר גורלות וקריירות. דיבר על זה כבר לפני 80-90 שנה. לא יודע מה זה, אם זה מילה בעברית בכלל. כי התרגע הירח. למה שתי מלכים בכתר אחד, כן? לא מוכנה לקבל את עצמה.
עבדה סיבוב פנימיותה, שמחת חלקה, איבדנו איזה השיר השמח בחלקו, את מה אנחנו. חלמה דבר, הדרת מלכים חיצונה. וכה הולך העולם וצולל באובדן העני של כל אחד, של הפרט ושל הכלל. באים מחנכים, מלומדים, מסתכלים בחיצוניות, מסיחים דעה גם מן העני. מוסיפים תדר על המדורה, משקים את עצמם בחומץ, מפתמים את המוחות ואת הלבבות בכל מה שחוץ מהם, אני לב ומשתכח, אם אין אני אין הוא, וקל וחומר שאין אתה. רוח אפנו משיח השם, מה זה? זה גבורתו הדר גודלו, איננו בחוץ לנו. רוח אפנו הוא אפנו. את השם אלוקינו ודוד מלכנו נבקש, אל השם ואל טובו נפחד, את האני שלנו נבקש. זה המשיח. את עצמנו נבקש ונמצא, הסר כל אלוקי נחר, הסר כל זר וממזר, וידעתם כאני השם אלוהיכם, המוציא אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני השם. אני השם. אני זה השם. עכשיו מה אנחנו עושים? אלוקי נחר, יותר קל לנו. בורחים החוצה. לא יאמן איך, בכתב י"א חילקו לנו את זה בתור קטע של צ'ופרים של בני עקיבא. זה עומקים אחרים שאתה קולט. כי לאט לאט אתה תופס. שתבינו, הדברים שאנחנו מדברים בשנים, זה הכל, אתה רואה, הוא ניגן את זה מהטבעיות. עכשיו, זה מה שהנקודה, שלאורך כל אנחנו איבדנו את האני האמיתי שלנו. גם אומר רב חרל"פ, אם היינו מבינים את הערך של ארץ ישראל, את גאוות היחידה של הארץ, מי יכול לגוע בה? או בכלל להתקרב אליה. אבל ברגע שאנחנו מחלישים את העוצמה, את הזיקה למקום שאנחנו מבינים שזה הדבר הכי חשוב, אז הארץ בעצמה אומרת לך ביי ביי, אתה מפריע. ואז באים החיצוניים ומתלבשים. אותו דבר זה בפן הפרטי שלי. אם אני בגאוות יחידה, שום כוח בעולם, לא יצר הרע ולא יצר הטוב יפריע לי. כן, זה נביאה כבר, זה הפוך, זה... בדיוק, אתה הופך בעיה כמתגבר, זה נהיה טבעי. זה הטבעיות. אתה הופך להיות באר מים חיים. זה נקרא באר לחי רועי. אני הופך להיות כל כולי ניגון שמתנגן מעצמו אל עצמו, מתוך עצמו ואל עצמו. וחוץ מעצמו אין כלום. ומה שהוא לא עצמו זה קלקול, זה הפרעה. איך אני יודע שזה אמת? אתם בדממה, זה סימן שזה אמת. כי הנשמה אומרת, וואי, איזה פדיחה אנחנו. אבל זה לא פדיחה, חבר'ה. זה המציאות, ואנחנו צריכים, חבר'ה, להיות בגאוות יחידה, אני בן של השם. אם אני הולך עם התחושה, לא עם טווס, אני בן של השם, זה לא ענווה פסולה. זה גאוות יחידה. זה לא ענווה פסולה. אז אני מתחבר למה שהרב אומר לנו פה בזה, אי ובחד חד באון. אני הופך להיות, אני מגיע לנקודה של העין, לרשת דלא ידע. ואז הכל ייחוד אמיתי, יש ואני אחד. אבל בטלים ובוטלים, אי ובחיו אחד באון, אי ובגרמו אחד באון. בכל רגע והרף עין, לא נפסק האחדות הגמור שבאצילות עם המאציל. כי כולם חוזרים בכל הרף עין, הופכים לעין שברד לה. ופתאום זה לא מפחיד המילים האלה. זה נהיה פשוט. זה לא מילים בשמיים. לא יכולה להיות תזה רוחנית, או תפיסה רוחנית מופשטת, לא מופשטת, אם היא לא באה לידי ביטול במרכבה הפשוטה בכל רגע ורגע. יש נתק, סימן שיש פדיחה בבחינת הכלי. או הפוך. חס ושלום. והרב רדלה זה מתחת לגולגלתא? רדלה זה הגולגלתא. זה הגולגלתא, שם לאותו דבר? כן. זה זה כל צלם. רשע זה לא יתדע. רשע הוא שהוא לא יודע שהוא ראש. אבל הוא ראש. כן? כן? כן?